We're speaking with Arya Rutenberg on my right and Amnon Herzig on my left. Some of you students will recognize Arya as my co-author of Cracking the Creativity Code, and together we built Cracking the Creativity Code, Part 1, Discovering Ideas, a Coursera course. I'm interviewing Amnon and Arya as startup entrepreneurs who created Club 50. So let's start at the end with Club 50, a social network, a real social network, not a virtual one, for people over 50 who want to enjoy life and invest their money and learn things and enjoy other people's company and remain relevant. So one of the principles we teach in this course, part two, delivering ideas, is that sometimes the best market research is market research of one person. You figure out something that you would like to have, a real need, and it doesn't exist, so you go out and you make it happen. And that sort of is the story of Club 50, although you did gather a lot of data. But basically, Club 50 arose from something two of you felt you needed. Tell us how that arose. החוויה האישית שלנו נתנה לנו להבין שאנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים להמשיך לחיות ולהיות פרודוקטיביים, אנחנו צריכים להמציא את עצמנו מחדש. החברה סביבנו ראתה אנשים בגלי 50 פלוס, 60, ראתה בצורה שלא התאימה לנו. אני רוצה להמחיש את זה. כשאני קיבלתי ממדינת ישראל את ההודעה שזכיתי למעמד של senior citizen, של אזרח ותיק, מה שקיבלתי היה הדבר הזה. כלומר, מדינת ישראל, ולמעשה כל החברה המערבית, רואה וראתה אותי אז כך. אדם זקן, כפוף, עם מקל ביד, בקושי נושם, בקושי חי, ואני לא הרגשתי ככה. גם אמנון לא הרגיש ככה. אנחנו הרגשנו שאנחנו יכולים עדיין לעשות וליצור ולתרום ולהיות בעלי ערך. כממונה על בנקאות פרטית באחד מהתפקידים שלי בבנק הפועלים, למעשה הייתי, עסקתי עם האנשים שיש להם את הכסף בבנק. ואז כמובן הזכרתי שרוב האנשים האלה, רוב הלקוחות שלנו, כולם אנשים מבוגרים. זה אומר שאנשים המבוגרים הם האנשים עם הכסף, מצד אחד, מצד שני, אנחנו כבנק הפועלים לא פנינו אליהם, ולא פרסמנו, ולא פנינו אל אלה שנמצאים בבנקים אחרים בגיל הזה, כדי לנסות ולעניין אותם לבוא לבנק. מכאן למעשה הייתה קצרה הדרך להבין שיש לנו כאן איזשהו דבר מהותי שקיים, שלמעשה איש לא ניסה לפצח לפנינו, ושזו הזדמנות עבורנו. כך למעשה נולדה החשיבה על קלאב 50. So one of the tools we teach in this course is called strategy. Every business needs a strategy. Strategy in business schools is very complicated, thick textbooks. But we say strategy is really simple. What's the main feature, the main thing that creates value for your clients? What was it about Club 50, the core value creating thing that attracted people and made Club 50 successful? הצורך העמוק של בני ה-50 פלוס הוא הכרת הערך העצמי שלהם וההתמודדות עם הבדידות. אלה שני הדברים, שני רכיבים רגשיים מאוד מאוד עמוקים. הקושי הוא שחלק גדול מבני ה-50 פלוס לא מוכנים להודות בכך, מנסים להתחמק מכך, מנסים להסתיר זאת, אבל ככל שחולף הזמן וככל שממשיכים להתבגר, תחושת אובדן הערך, תחושת הבדידות הולכת ומעמיקה, אלא אם כן הם עושים משהו בעניין הזה. במקרים רבים, גופים או אנשים חושבים שההתמודדות היא טכנית, שצריך לטפל בנושאים הפיננסיים, שצריך לטפל בנושא הדיור, שצריך לטפל בנושאים רפואיים. זה נכון, צריך לטפל בכל הנושאים האלה, וקלאב 50 גם טיפל בכל הנושאים האלה. אבל
ההבנה שהמניע העיקרי או מניע רגשי היה דבר חדש שאנחנו הבאנו אותו. ולכן גם קראנו לו קלאב 50. והקושי היה לא רק הקושי של בני ה-50 פלוס, שהתקשו להודות בכך שהם מאבדים את הערך והם מתחילים להיות יותר ויותר בודדים, אלא גם הקושי של החברה מסביב. גופים שונים שפנינו אליהם, בעיקר צרכנים, וביקשנו שיתוף פעולה איתם, אמרו לנו, סליחה, עם אנשים מבוגרים אנחנו לא רוצים להתעסק. אנחנו לא רוצים שהדימוי של אנשים זקנים או מבוגרים ידבק למותג שלנו. אנחנו רק עם צעירים, ולקח לנו הרבה מאוד זמן לפצח, ואני חושב שזה עדיין לא פוצח עד הסוף, אבל יש התקדמות גדולה מאוד בעשר השנים האחרונות, בהכרה שבני ה-50 פלוס הם בעצם מגזר אוכלוסייה מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מעורך. בהמשך לדברים של אמנון על המחקרים שביצענו, אחד החשובים שבהם היה פנייה לבנק אחר, לבנק דיסקונט, שבו ביקשנו נתון מדויק כמה מהכסף המופקד בבנק שייך לבני 50 פלוס. קבוצת בני ה-50 פלוס אז מנתה בישראל בערך 20% מהאוכלוסייה. הנתון המדהים היה שבבנק 80% מהכסף שהופקד היה של בני 50 פלוס. וואו. ואף אחד לא בדק את השאלה הזאת אף פעם. אבל לא שאל את השאלה הזאת בכלל. ולכן גם אף אחד לא הכיר את הנתון. כשאנחנו באנו עם הנתון, שבעצם 80% מהכסף הפנוי, החופשי, שניתן להשתמש בו, שייך לאוכלוסיית ה-50 פלוס, זה ידהים, ובמידה רבה מאוד גם התחיל לפתוח דלתות. זה גם יצר תחושת הערך, אנחנו אנשים עם המשאבים, אנחנו אנשים עם הכסף, אנחנו אנשים שמסוגלים גם להוציא אותו וגם לתת לילדים שלנו, לכן יש לנו חשיבות, יש לנו ערך, צריך להתייחס אלינו וצריך לפנות אלינו. ואכן, בנושא הזה, אני חושב שחוללנו, יחד עם עוד גופים אחרים, מהפך והתקדמות מאוד מאוד חשובים. Sometimes a whole business can be built on one key fact, like the one you cited, that people aren't really aware of. יש יתרון גדול מאוד בסטארט-אפ, ששני שותפים, שמצד אחד יש ביניהם אמון גדול מאוד, והרמוניה רבה, אבל כל אחד מהם תופס פוזיציה שונה בידיעה ברורה, שאחד הולך לעשות פה את המהומות, והשני הולך מתוך מה שמייצרים, מתוך הדברים החדשים שנוצרים, לזרוק את מה שלא חשוב, להשאיר את הדברים הטובים שנוצרים, ואז לסדר ולארגן אותם ולהפוך אותם לחלק מהעסק. חשוב פה לומר מה בעצם היה הביזנס. אנחנו מדברים על האסטרטגיה, אנחנו מדברים על הרעיונות שעומדים מאחורי קלאב 50, אבל מה בעצם היה הביזנס? היכולת שלנו להביא אלינו חברים כתוצאה מכך שנתנו להם את תחושת החשיבות העצמית ואת תחושת הערך ואת היכולת לבנות את החיים מחדש אחרי גיל 50, התפרק לאחר מכן להמון המון המון רכיבים עסקיים. זה אומר שירותים פיננסיים, זה אומר שירותי בריאות, זה אומר שירותי תעסוקה, זה אומר הרבה מאוד שירותי פנאי, טיולים, סדנאות, קורסים. למעשה, כל חלק או כל רכיב מחייו של אדם, יש לו אספקט שהוא אספקט של מחזור החיים השני. האם הוא רוצה לעשות שינוי בדיור? זאת הזדמנות עסקית. האם הוא רוצה להכיר בן זוג חדש? זאת הזדמנות עסקית. האם רוצה להחליף מקצוע? זאת הזדמנות עסקית. והאתגר שעמד בפנינו מבחינה עסקית, הוא איך לקחת את התשתית, את הפלטפורמה הרגשית שבנינו, לגייס חברים
ואז להציע להם את מגוון השירותים ההולך וגדל, ולהרוויח לתוך השירותים האלה. זה דרש המון המון יזמות, המון המון ניסיונות, המון המון בחינות שונות של איך ניגשים לנושאים האלה, ולאחר שבנושא מסוים נוצרה הצלחה, איך עכשיו מפרמלים את העניין, איך עכשיו בונים פורמט שאפשר להמשיך ולעבוד איתו באופן קבוע, ואיך ממשיכים עכשיו בנושאים אחרים לנסות ולחפש את הדרך הנכונה לספק את השירות לבני ה-50 פלוס בהצלחה. One of the things we teach our students is that a startup always can use a strategic partner, a strong strategic partner. And you had a good strategic partner, a financial services and insurance company called Migdal. They were a partner quite early, and eventually they acquired Club 50. You did what we call an exit. Tell us about the relationship with Migdal and how this strategic partner was crucial to Club 50. מגדל זיהתה את קלאב 50 מההתחלה כגורם חשוב שהיא רוצה לעבוד איתו. כי בני ה-50 פלוס הם אחד קהלי המטרה החשובים ביותר של חברות ביטוח שמוכרות ביטוחים פנסיונים. בשלב הראשון מגדל עבדה איתנו כמפרסם באמצעי התקשורת שפיתחנו. אנחנו פיתחנו אתר אינטרנט, אנחנו פיתחנו מגזין, אנחנו פיתחנו מיילינג ליסט מאוד מאוד מפותח, טלמרקטינג. מגדל ראתה בכל הכלים האלה, כלים שהיא הייתה שמחה מאוד להשתמש בהם. בשלב מאוחר יותר, הבינה מגדל שבעצם קלאב 50 הוא יכול להיות עבורה כלי אסטרטגי, שייתן לה יתרונות יחסיים, מול חברות ביטוח אחרות, מתחרים אחרים בשוק הפנסיוני. וכך החל מבחינתה החיזור אחרי קלאב 50. היו לנו כמו לכל סטארט-אפ אני מניח התלבטויות בהתחלה, אם אנחנו רוצים ומוכנים לוותר על החופש המוחלט שהיה לנו, אבל היו יתרונות רבים מאוד בשותפות עם מגדל, גם ביכולת להזניק את הפעילות שלנו קדימה באמצעות ההשקעה של מגדל, וגם ובעיקר בזכות העובדה שמגדל אפשרה לנו מבחינה מקצועית להקים תחום פעילות פיננסי שלבדנו לא היינו יכולים להקים. יחד עם מגדל הקמנו סוכנות ביטוח פנסיונית עצמאית שלנו, שנתנה לחברים שלנו את כל השירותים של סוכנות ביטוח, החל מביטוחים רגילים של דירה, רכב וכולי, שהותאמו לבני 50 פלוס. ביטוח רכב של בן 50 פלוס שונה מביטוח רכב של אדם צעיר ודירה וכולי. אבל בעיקר כל הנושא של התכנון הפנסיון, איך אדם מתכנן את הפנסיה שלו, איך אדם מממש את הפנסיה שלו, איך הוא בונה את הפנסיה שלו, ומה הוא עושה לאחר מכן עם הפנסיה שלו. כל זאת, מגדל אפשרה לנו לעשות בצורה הכי מקצועית שאפשר. והחיבור הזה היה win-win, ומהרבה בחינות, הצירוף של מגדל כשותף אסטרטגיה לתוך קלאב 50, היה המקום שבו קלאב 50 הפך מסטארט-אפ לגוף רציני, שברור לכולם שהוא חי וקיים והולך להמשיך ולהתפתח. I think I might add to this a small bit of advice to our entrepreneurs, our students. Even if you do want to do an exit, you want to start a business and sell it, the best way to do that is to pretend that you're building a business for 100 years. Build a solid, disciplined, well-organized business that will greatly increase its value. You built a business for Migdal, they didn't have to build it, they could add to it, but they actually purchased a well-run, well-organized business. When perhaps one last question, I always ask in these interviews,
for the startups and entrepreneurs to share some wisdom with us about what they've learned in their experiences. I think you two have an important piece of wisdom to share. It has to do with managing people. People are the core asset of any business, especially a startup. And I think you two have a special approach to managing the people, the human capital in their business. What can you share with us regarding how you treat your people who work for you? אני חושב שאחת הנקודות החשובות ביותר שאני למדתי בחיי העסקיים זה שהסיכוי הטוב יותר להצליח הוא כשאתה נהנה ממה שאתה עושה. כשאתה לא הולך לעבודה שלך כשכיר, ואתה לא הולך לעבודה שלך גם כבעל עסק, אתה לא הולך לעבודה שלך גם כיזם, כי אתה חייב ללכת. זאת נראית כאילו פריבילגיה של מעטים, אבל לא בהכרח, זה נוגע להחלטות שאדם עושה, וההחלטות הן עם מי אני הולך, כמו שההחלטה של אמנון ושלי, שהייתה עוד לפני שידענו שאנחנו עושים עסק, את העובדה שטוב לי לעשות איתו עסק וטוב לי, ואנחנו נהנים מעצם הנוכחות לעבוד יחד. זה כבר יוצר תשתית מסוימת, לבוא בבוקר בשמחה לעבודה. זה עובר לבחירת התחום שאתה רוצה לעבוד בו. ובחרנו תחום שעניין אותנו, הוא עניין אותנו גם באופן אישי, סקרן אותנו באופן אישי, וגם הרגשנו שיש לנו פה נושא חברתי מאוד מאוד חשוב, שאנחנו רוצים לתרום בו, שאנחנו רוצים לפתח אותו. ולכן נהננו לבוא בבוקר כדי להתמודד עם הדברים ולעשות דברים, שהדברים קרו, זה מאוד שימח אותנו. בחירת האנשים לעסק לא הייתה בהכרח על פי אמות המידה שמוצאים בהרבה מאוד חברות סטארט-אפ או בארגונים גדולים, על פי יכולת תפקוד מקסימלית בתחום מסוים, ועל פי העובדה אם האנשים האלה טוב לנו לעבוד, נעים לנו לעבוד או לא, ויכול היה להיות אדם, והיו לנו עובדים כאלה, שלא היו הכי יעילים, אבל הם היו אנשים שטוב היה לנו לפגוש אותם בבוקר, שאנחנו מגיעים להסתבר שבסופו של דבר, התרומה שלהם הייתה עצומה. לכן, נדמה לי שכשאדם ניתנת לו הזדמנות לבנות את הסטארט-אפ של עצמו, שיהיה מאוד קשוב לתחושות שלו, הרגשיות, לפיברציות שהוא מקבל מסביב, האם זה עושה לו טוב או לא עושה לו טוב, האם השותפים שלו עושים לו טוב או לא, או הוא רק חושב שיצא לו מזה כסף. האם המשרד שהוא בוחר לעצמו, האם העובדים שהוא לוקח איתו, האם התחום שבו הוא בוחר עושה לו טוב. ואני יכול לומר מתוך ניסיוני האישי, שבאותם מקומות שאנשים ילכו לאנשים אחרים, למקומות אחרים, לתחומים אחרים שעושים להם טוב, הסיכוי שהם יוציאו מתוכם הצלחה גבוה לאין שיעור. תנו בעניין הזה ללב, לרגש, לתחושות שלכם, לעבוד קצת יותר מאשר לשכל ולניתוחים הפיננסיים. התוכנית העסקית נורא חשובה. אבל בתוכנית העסקית צריך להיות פרק שנמצא מעבר לתוכנית העסקית, מה הלב אומר לך, מה התחושות אומרות לך, מה אתה מרגיש ביחס לעניין הזה. ובמידה רבה מאוד, נדמה לי שההחלטה בסופו של דבר, או ההחלטות לאורך הדרך, צריכות לקבל תוקף ומשמעות רבה מאוד מאותו חלק בתוכנית העסקית שהוא החלק הרגשי. I think that's very valuable advice. Amnon, adding to that. אני הייתי רוצה לומר משהו שאני לא יודע אם אני יכול להגדיר אותו כאיזה מין כלל שהוא אוניברסלי. אבל נדמה לי שהדבר, אולי זה נכון בחיים בכלל, אבל בוודאי כשאתה מקים עסק, תהיה
לא רק שלם עם עצמך, אלא תנסה לראות שהוא אכן, אתה מיישם את הערכים שלך, ואת מה שאתה מאמין, וגם את הערכים שעומדים מאחורי העסק, בצורה מלאה. ואל תהיה בנפש חצויה, או אל תעשה שקר לעצמך.